אנחנו נפתור שאלה עכשיו משאלון 471, קיץ 2020, מועד א', שאלה 4. זה גיאומטריה, משולבת עם טריגונומטריה, ואנחנו מתחילים. משולש, במשולש OBC, OBC, העבירו גבעים, OD ו-BE. OD זה גובה לצלע הזו, זה נסמן פה 90 מעלות, ו-BE זה גובה לצלע הזו, נסמן 90 מעלות. לצלעות BC ו-OC בהתאמה. הנקודה O היא ראשית הצירים, הנקודה C נמצאת על ציר X. אם נמצאת על ציר X, ה-Y שלה 0. כל נקודה על ציר X, ה-Y 0. משוואת הישר BC זה, היא Y שווה מינוס 2X פלוס 20. מצא את אורך הצלע OC. מי זו OC זו? מילים אחרות, מצא את שיעורי נקודה C. אז נקודה C נמצאת על ציר X, אנחנו יודעים מה ה-Y שלה, וכמו כן היא נמצאת על הישר BC, שזו המשוואה שלו. אז אם יש לנו משוואה של ישר ויש לנו נקודה על הישר, איך מוצאים? מציבים. במקום Y נציב 0. 0 שווה מינוס 2X פלוס 20. 2X שווה 20. X שווה 10, חילקתי ב-2. X שווה 10, אז הנקודה C זה X שווה 10. בסדר? המרחק OC זה מ-0 עד 10, ולכן התשובה היא 10 יחידות. האורך של OC זה 10 יחידות. ב' מצא את משוואת OD. כדי למצוא משוואת ישר, אנחנו צריכים שיפוע בנקודה, ואז אנחנו משתמשים בנוסחה הזו של משוואת ישר הכללית. אני נמצא על OD, האם יש לי נקודה על OD? יש, זו. 0-0, דווקא נקודה נוחה. שיפוע, איך אני יכול לדעת מה השיפוע? תראו, יש לנו את השיפוע של BC, כי זה המשוואה שלו, זו המשוואה של BC, והמקדם של X זה השיפוע של ישר. השיפוע של BC זה מינוס 2. אני ארשום את זה מינוס 2, ובכוונה ארשם מינוס 2 חלקי 1. זה מינוס 2, נכון? OD הוא מאונח ל-BC. גובה, אמרו לנו, מאונח. לישרים מאונחים יש שיפועים הופכיים ומנוגדי סימן זה לזה. אם השיפוע של זה זה מינוס 2 חלקי 1, השיפוע של OD שהוא מאונח לו זה הופכי, במקום 2 חלקי 1 יהיה 1 חלקי 2 ומנוגד סימן. זה מינוס, זה יהיה פלוס. אז השיפוע של זה זה חצי, והוא עובר בנקודה 0-0. בואו נציב Y מינוס 0, פה מציבים את ה-Y של הנקודה, שווה שיפוע, כפול X מינוס ה-X של הנקודה, מינוס 0. זה y מינוס 0 זה y, x פחות 0 זה x, אז זה חצי x. תמיד ישר שעובר דרך ראשית הצירים, המשוואה שלו זה בלי b. y שווה חצי x. אוקיי, מה רצו בעצם? מצא את משוואת, את המשוואה. ובפועל אני יכול למצוא כרגע את נקודה d, אם אני רוצה אולי. בואו תכף נראה אם ניכנס לזה, אם נצטרך. חשב את גודל הזוויות החדות של משולש ODC. זה, זוויות החדות, יש לנו 90 מעלות, הם רוצים את זו ואת זו, כמובן שאם אני יודע את זו, אז אני יכול לדעת הכל. גם את השנייה, נעשה 180 פחות 90 פחות זו. אני אראה לכם את זה בשתי דרכים. אחת טריגונומטרית, אני אמצא את נקודה D. איך אני יכול למצוא את נקודה D? ואני חושב שאפילו בהמשך נצטרך את זה. נקודה D זה חיתוך בין הישר הזה לישר הזה. המשוואה של זה זה חצי X, והמשוואה של זה זה מינוס 2X פלוס 20. איך מוצאים חיתוך בין שני ישרים? בעצם משווים בין שתי המשוואות. חצי X שווה למינוס 2X פלוס 20. זה עובר לצד השני בפלוס, 2X ועוד חצי X זה 2.5X שווה 20. נחלק ב-2.5, x שווה 8. x שווה 8, אז אם אני יודע שזה 8, אני יודע את ה-x, איך אני מוציא את ה-y? מציב באחת המשוואות, או זו או זו. חצי כפול 8, זה, חצי כפול 8 זה 4. או פה, מינוס 2 כפול 8 זה מינוס 16, מינוס 16 ועוד 20, זה 4. כן. מה עשינו פה? עכשיו אני אראה לכם. אני אוציא רגע את המשולש הזה החוצה, הוא משולש ישר זווית. O, D, C. זה האורך שלו זה 10, פה 90 מעלות, זה 10, OC זה 10. אני יכול לעשות עכשיו דיסטנס בין O ל-D.
ולמצוא את האורך של OD. OD שווה, איך עושים דיסטנס? X פחות X בין O ל-D. 8 פחות 0 בריבוע, ועוד Y פחות Y, 4 פחות 0 בריבוע, שורש. OD, OD, שווה איזה 64 זה 16, זה שורש 80. שורש 80, מחשבות תעשו. אני ארשום את זה אפילו בעשרוני, כדי ש... שורש 80, 4 שורש 15, זה 8, OD זה 8.944. אז אני רושם פה שורש 80. עכשיו אני אעשה את הזווית הזו או זו, מה שאנחנו רוצים. זו, יאללה. סינוס, קוסינוס, טנגנס, במשולש ישר זווית, כולנו צריכים להכיר. אני רוצה את הזווית הזו, שהיא זו בעצם. יש לי ניצב מול ויש לי יתר. מול ויתר, מול חלקי יתר זה סינוס. סינוס זווית C שווה מול, הניצב שמול הזווית, חלקי היתר, חלקי 10. שורש 80, חלקי 10, זה יוצא ככה וככה, 0.89442, ועכשיו אני אעשה שיפט סינוס למה שיצא לי, כן? זה יוצא 63, זווית C שווה 63.43. ניקח את המחשבון, נעשה 180, פחות 90, פחות זה, סכום זוויות במשולש 180, ונקבל את הזווית שנשארה, 26.56. דרך נוספת, היא לפעמים מבלבלת, אבל נו, יאללה, שיהיה. שיפוע של ישר, הנה, שיפוע של ישר, זה טנגנס הזווית, זה טנגנס של הזווית שהישר יוצר עם הכיוון של הכיוון החיובי של ציר X. עוד פעם, טנגנס של זווית, השיפוע של ישר, שיפוע של ישר, זה טנגנס של הזווית שנוצרת בין הישר לבין הכיוון החיובי של ציר X. כלומר, טנגנס אלפא, טנגנס של הזווית הזו, זה השיפוע של הישר הזה, שווה חצי. ואז אני עושה שיפט טנגנס חצי, ויוצא גם 26.56. אני יותר בעד הדרך הזו, כי היא מתאימה בכל מצב. חשב את גודלות הזווית, אז רשמנו את הזוויות האלה. הוכח כי המשולשים ODC, ODC ו-BEC הם משולשים דומים. אז בואו נראה מה יש לנו פה. 99% מהמקרים אנחנו עוסקים במשפט זווית זווית. כלומר צריך להראות שתי זוויות פה שוות לשתי זוויות פה. אז אני מסתכל למשולש הזה, מה יש לי פה? שימו לב איזה זוויות יש לי. יש לי 90, יש לי 63 ויש 26.56. הסתכלתי למשולש ODC. בואו נסתכל למשולש BEC. 90 יש לי? יש. 60, שימו לב, אני ב-BEC, 63 יש, כן, זו אותה זווית דרך אגב, נמצאת גם פה וגם פה, יש. זה מספיק. זו שווה לזו, וזו שווה לזו, בסדר? 90 שווה ל-90, וה-63 שווה ל-63, כי נמצאת בשני המשולשים. מכאן נובע שהם דומים, על פי המשפט, זווית זווית. ונתון, אז בואו נרשום רגע, אני אגיד לכם, ברגע שאנחנו רואים שמשולשים דומים, מיד אני מבקש ש... תכתבו את יחס הדמיון, נרשום את היחס בין BEC ל-ODC. אני ארשום את זה, משולש BEC דומה למשולש ODC. אבל לא זה מה שהתכוונתי שנרשום, נרשום את היחס בין הצלעות. BE, EC ו-BC. אלה שלוש הצלעות במשולש הזה. BE מתאימה ל-OD, EC מתאימה ל-DC, ו... BC מתאימה ל-OC. תמיד אני אכתוב את זה. לאחר מכן, אם יש לי מספרים, אני משבץ בתוך זה. עכשיו בואו נראה את הנתון שיש לנו בסעיף ד'. בסעיף ד' אומרים לי היחס SBEC ל-SODC שווה 0.8. בעצם מה הביאו לנו? הביאו לנו את יחס השטחים של המשולשים הדומים שדיברנו עליהם. יחס השטחים. יחס שטחים של משולשים דומים
זה יחס הדמיון, היחס בין הצלעות בריבוע. למשל, אם יחס הצלעות במשולש מסוים, יחס צלעות או יחס דמיון, זה 1:3, אז יחס השטחים זה יחס הצלעות בריבוע, כלומר זה בריבוע וזה בריבוע. אז אם זיהים לי את יחס הצלעות ואני רוצה את יחס השטחים, אני אעלה את יחס הצלעות בריבוע וקיבלתי את יחס השטחים. אבל אם זיהים לי את יחס השטחים ואני רוצה את יחס הצלעות, מה אני אמור לעשות? שורש. שורש של תשיעית או שורש של 1 זה 1, שורש של 9 זה 3. גם פה הביאו לי את יחס השטחים. אבל אני רוצה את יחס הצלעות. אז מה עושים? לוקחים את יחס השטחים, מוצאים שורש. שורש של 0.8. זה יוצא איזה מספר קצת מעצבן, אבל בואו נרשום אותו. 2 שורש 5 חלקי 5. זה יחס הצלעות. למה? זה בריבוע שווה לזה, והשורש של זה שווה לזה. יחס השטחים, תוציאו שורש, תקבלו את יחס הצלעות. ועכשיו אומרים לנו, חשב את אורך הצלע BC. את BC, את זו. את נקודה B אני לא יכול למצוא, אז אני אשתמש בזה כנראה. הנה BC, מחפשים את BC. האם יש לי את OC? יש את OC, זה 10. אז בעצם מה כתוב לי פה? BC חלקי 10 שווה ל-2 שורש 5. אני חושב זה היה שורש 5, חלקי 5, בסדר. בסדר? אני רוצה את BC. זוכרים איך אני עושה? שיש לי שבר שווה לשבר? BC, אני רוצה את זה, זה כפול זה חלקי זה. אז נעשה 10 כפול 2 שורש 5 חלקי 5. זה 4 שורש 5, יאללה, כבר נרשום את זה, זה 8.94. מאיפה זה בא? זה שווה לזה. טוב, אז BC שווה 8.944. במקרה ראיתי ש-BC ו-OD שווים. טוב, אנחנו ממשיכים. אם נהיה בזה צורך, אז חשב את BC, ועכשיו אומרים לי חשב את שטח המשולש OBC. כל זה. אז אפשר לעשות את זה בטריגונומטריה. כן? אפשר צלע כפול גובה חלקי 2, אבל כנראה הגובה אני לא יודע אותו, או לא יודע, לא מצאתי, אבל שימו לב. אני יודע שעכשיו מצאנו את BC, שהוא זה. 8.944. צלע כפול צלע, 10, כל זה 10. צלע כפול צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. יש נוסחה כזו, בסדר? 8.944 כפול צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. ומפה למחשבון כפול 10 כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. 39.998, אפשר לחשום 40. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אדע לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.